ליהודי רומניה הייתה השפעה חשובה על ההיסטוריה של ארץ מולדתם. מריאן מרום מביא בפניכם את המורשת היהודית ברומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. אילריה וורונקה, משורר אוונגרדי יהודי רומני. אילריה וורונקה הוא שם העט של אדוארד מרקוס. אדוארד מרקוס נולד ב-31 לדצמבר 1903 במשפחה יהודית בעיר ברילה. בברילה נולד גם מיכאל סבסטיאן, עוד אושייה של יהדות רומניה. אילריה וורונקה למד את הכיתות הראשונות בעיר הולדתו בבית הספר ניקולאי בלצ'סקו. מ-1914 למד בבית הספר התיכון הפדגוגי בבוקרסט, אותו סיים בשנת 1921. ההתחלה הספרותית של וורונקה התרחשה בהיותו עדיין תלמיד תיכון, בחוג המעופף סבורטורון, בהנהגתו של אוג'ן לובינסקו. בכתב העת של החוג הספרותי, המעופף הספרותי, סבורטור וליטרר, וורונקה התחיל לפרסם משנת 1922 שירה סימבולית המושפעת מג'ורג'ה בקוביה ומהליריקה המוזיקלית של קמיל בלטזר. אילריה וורונקה פרסם את שיריו גם בכתבי העת הלהבה, פלקרה, השאיפה, נזוינצה ובקונטמפורנול. השירים האלה התחברו יחד בספר השירה הראשון של וורונקה שיצא לאור בשנת 1923 בשם רסטרישט וכלל איורים של ויקטור בראונר. השירה מלאה בעצבות ובייאוש של האדם הנידון לקיום אפרורי בעיר נידחת. בשירים האלה עדיין לא ניתן לזהות את התקדמותו הלירית של אילריה וורונקה לכיוון התפיסות האוונגרדיסטיות. בשנת 1921, אילריה וורונקה התחיל ללמוד בפקולטה למשפטים בבוקרסט, וסיים את לימודיו ב-1924. בין החברים ללימודים היה עוד יהודי רומני, שהתפרסם לימים כמשורר רומני בשם העת מיכאי קוסמה, וכמשורר צרפתי בשם העת קלוד סרנה. שמו האמיתי היה ארנסט ספירט, ואחותו קולומבה הפכה לאהבתו הגדולה, לזוגתו ולרעייתו של אילריה וורונקה. בשנת 1924, וורונקה, בשיתוף פעולה עם סטפן רול, ויקטור בראונר וקלוד סרנה, מוציא לאור את הפרסום האוונגרדי 75 HP. שניים מהאורחים של המגזין, ויקטור בראונר ואילריה וורונקה, דגלו ביצירת זרם הומניטי חדש, פיקטופואזיה. האבולוציה הלירית של וורונקה תימשך עם הפואמה קולומבה מ-1927, שבאמצעותה הוא יתנתנק מהשירה המסורתית, ואף יגיע לביטויים המזכירים את ההכתבה האוטומטית המפורסמת של הסוריאליסטים. מכאן השירים של אילריה וורונקה מתחילים להיות מופשטים, כולל מושגים קשורים לדמיון הטכני או הגיאומטרי, לוקדים השפעות ספציפיות לתוכנית הקונסטרוקטיביסטית שהוא מקדם בכתבי העת פונקט ואינטגרל. שירים אלו נאספו לספר שירה שפורסם ב-1931 בשם הזמנה לנשף, ומאויר על ידי ויקטור בראונר. אילריה וורונקה פרסם כאשר עדיין חי ברומניה עוד ספרים כמו אוליסס עם ציור של מרק שגל, פטמוס ועוד שש פואמות. ב-1933 עברו וורונקה ואשתו קולומבה לפריז, אבל הוא ממשיך לשמור על הקשרים האדוקים עם החיים הספרותיים ברומניה. כדי להתפרנס בצרפת, וורונקה עבד במספר חברות ביטוח. בסוף שנות ה-30, יצירתו הלירית זכתה להערכה על ידי רוב גדול של הקהילה הספרותית הצרפתית. שמו הופיע במגזיני שירה מרכזים, כולל לקייר דו סוד, הנודע. כשקולומבה ואילריה וורונקה קיבלו אזרחות צרפתית בשנת 1938, היו למשורר לא פחות מ-11
אוספים שפורסמו בצרפת. בתחילת מלחמת העולם השנייה, לפני כיבוש פריז על ידי הנאצים, הילריה וורונקה מצא מקלט במרסיי, ושם הצטרף לרזיסטנס, כדי להילחם בנאצים גם כסופר וגם כלוחם. במקביל ליצירתו הפואטית, פרסם וורונקה את רוב יצירתו בפרוזה במהלך התקופה הטרגית של הכיבוש. לאחר השחרור חזר הילריה וורונקה לפריז וקיבל תפקיד בשידורים של הרדיו הצרפתי בשפה הרומנית. בינואר 1946 הילריה וורונקה מגיע לביקור ברומניה ומתקבל בהתלהבות רבה על ידי חבריו. יש אומרים שהגיע לרומניה כדי לקחת וללוות לפריז גברת שבסופו של דבר הכזבה אותו. באותה שנה באפריל, בעת שעמל על ספר בשם המדריך המקוצר לאושר המושלם, הילריה וורונקה שם קץ לחייו בדירתו בפריז. הוא היה בן 42 בלבד והובא לקבורה בבית קברות בפריז. בשנת 1956 פורסם על ידי ידידיו הצרפתים לציון 10 שנים למותו אוסף של שירים נבחרים. ב-1972 ספר שירים נבחרים התפרסם בבוקרשט בהשגחתו ובטיפוחו של סשה פאנה. כהנצחה ב-2003 הדואר של רומניה הנפיק בול עם דיוקנו של המשורר לכבוד מלאת 100 שנה להולדתו.